היי יובל. אהלן שחר, מה קורה? מצוין, ברוך השם, מה שלומך? בסדר גמור. איזה כיף להיות איתך. גם איתך. איזה יופי. אז בשביל המאזינים שלנו נספר, אנחנו עכשיו נמצאים בפודקאסט נעשה ונצליח, אנחנו נמצאים עם יובל סמט, מנכ"ל רייזאפ, מי שהמציא את השיטה ופיתח את השיטה שבעיניי היא השיטה הטובה ביותר שקיימת היום לנהל את החיים בצורה מוצלחת, מבחינה כלכלית. אז כבוד לי. תודה, כבוד גם לי, ופרגנת, כאילו באמת השיטה הכי טובה היום. חשוב להגיד, לא המצאתי את השיטה, השיטה פותחה בתוך הצוות שלנו, אז ממש חשוב לתת את הקרדיט לכל הצוות. ענב. אז באמת חשוב להגיד שזה דבר שלא המצאנו ממש מהראש שלנו בלבד, אלא באמת למדנו עשרות אלפי משקי בית, ועם הזמן חידדנו ופיתחנו, וגם חשוב לומר שהטכנולוגיה היא חלק מאוד משמעותי בעניין הזה. וכל צעד בחיים שלנו זה טכנולוגיה, אז כן, לגמרי. כשזה נכנס לשם זה רק מחדד את כמה שזה דבר שהוא פרקטי. זה נכון מאוד, וחשוב להגיד, היום הטכנולוגיה גם עושה צעד אחד קדימה, אם בעבר, הרבה אנשים אמרו לי, כן, אני יכול לעשות מה שרייזאפ עושה באקסל, והייתי אומר, כן, לכל אחד ומה שיותר נוח לו. היום הבינה המלאכותית בלב של החברה היא המוח, שממש עוזר לאנשים, מתאים להם איך המערכת עובדת, איזה תובנות מקבלים, ובגלל זה היום רייזאפ זה לא רק שיטה, זה הרבה יותר מזה, זה לא תחליף לאקסל, זה פשוט משהו אחר לגמרי. רואים את זה. מעולה. טוב, אז תראה, אני בתור אחד שמשתמש ברייזאפ, אני חושב קרוב לשנתיים, יכול להעיד שהשינוי קיים, כאילו כל הזמן רואים את ההתפתחות ואת אם פעם היית צריך לסווג דברים, היום אתה רואה שזה די עובד חופשי, וממש נותן לך, לקבל את ההתראות האלה פעמיים בשבוע, כמה כסף נשאר לך לשבוע הזה, ממש יודע כמה כל שבוע אתה מבזבז, אבל התקדמנו את המועד, בואו נתחיל מההתחלה. קדימה. טוב, אז לי קוראים שחר וולף, מי שלא מכיר אותי, אז יש לי את קבוצה של כלכלה בגובה העיניים, אני מתכנן פיננסי ויועץ משכנתאות, הייתי בעברי מנהל סניפים בבנק דיסקונט, ברוך השם, שוחה בעולם הכלכלה כבר מעל 25 שנה, וזהו, אז כבוד הוא לי. מתי התחלת? בגיל 12 כזה זה נראה. אני לא כזה צעיר. אז זהו, בצפר עליך. אז אני יובל סמט, בן 42 כמעט, גר בתל אביב. אנחנו באותו גיל. מדהים. כן. אז מסתובב הרבה בכל הארץ, מכיר ממש את כולם, מכל המגזרים, מכל המגוונים, מאוד מאוד אוהב את האינטראקציה האנושית. נשוי ליעלי, שהיא מורה ליוגה, ולמטפלת ברפלקסולוגיה, ויש לי שני ילדים, עמית ואיתן, ילדים מאוד חמודים. שמות יפים. כן, גם ילדים מאוד חמודים. ואנחנו בית מאוד יזמי, מאוד מוכוון קהילה, גרים בשכונה מאוד קהילתית, קהילה זה ממש בלב שלנו, אנחנו מבינים מה זה אומר להיות חבר קהילה, חברת קהילה, איך לתמוך בקהילה ואיך קהילה תומכת בך. אז כנראה שזה לא מפתיע, שזה גם חלק משמעותי במה שאנחנו עושים ברייזאפ. אני צמחתי בעולם הטכנולוגי, שירתתי שירות צבאי משמעותי ביחידת ממר"ם, שהיא יחידה טכנולוגית, שמתעסקת יותר בתשתיות טכנולוגיות בצבא. שירתתי 5 ומשהו שנים, וממש עשיתי את כל הקריירה שלי בעולם הטכנולוגיה, וכסף וטכנולוגיה והמפגש עם אנשים, זה המשולש שמבחינתי הוא הכי מעניין בעולם. כסף זה עניין שהוא גם רציונלי, מאוד בהיגיון, בלוגיקה, אבל הוא גם מאוד ברגש, באמוציה, והחיבור בין הדברים האלה זה מה שמדליק אותי, זה מה שגורם לי לרוץ קדימה, ואני מאוד מתחבר לנרטיב הזה של הפודקאסט, נעשה ונצמיח, כי אם אתה חושב על הגלגל תנופה הפנימי שלי, מה גורם לי לרוץ קדימה, זה ממש צמיחה אנושית, שעוד בן אדם ועוד בן אדם צומח, מתוך קושי או פשוט למדרגה הבאה, זה מה שנותן לי אנרגיה לבן אדם הבא, ליוזמה הבאה, ובשביל זה אני קם בבוקר, אני חייב לומר. איזה כיף. נשמע מלא אנרגיה, ואתה גם נראה מלא אנרגיות, אז מצוין. טוב, אז בוא רגע ככה, תספר לנו אולי על החוויה שלך, איך התחלת עם רייזאפ. אז לפני רייזאפ אני הייתי סמנכ"ל בחברה שנקראת קלרנה, זו חברה שוודית, שמאפשרת לאנשים לקנות בתשלומים באינטרנט. המציאו את המודל של buy now pay later, קנה עכשיו, שלם אחר כך,
בעצם קלרנה מאפשרת לאנשים שנגיד רוצים לקנות אייפד באינטרנט, פשוט לחלק לתשלומים. אנחנו מכירים את זה בישראל, זה נשמע דבר מאוד פשוט ויומיומי, אבל זה מאוד לא נפוץ בעולם ובייחוד לא באינטרנט. והיה שם תחכום טכנולוגי מאוד משמעותי, שאפשר לנו להכיר לקוח בצורה מאוד מהירה, פשוט על בסיס כל מיני נתונים באינטרנט, כדי להחליט האם נותנים לו או לא נותנים לו את היכולת לקנות בתשלומים. ונתנו את השירות הזה למאות מיליוני לקוחות בעולם, בעשרות מדינות, ואני בעצם הייתי אחראי על המנגנונים הטכנולוגיים, שגורמים לאנשים להחזיר את הכסף. ובעצם למדתי הרבה על חוויית המשתמש, על מה גורם לאנשים להחזיר כסף, מה גורם לאנשים לקשיים. ואחרי כמעט 6 שנים בקלרנה, היה לי ברור שאני רוצה לעשות משהו משמעותי, לתת בחזרה לחברה, והיה לי ברור שאני רוצה לעשות את זה בישראל, מכל מיני טעמים, מטעמים של תיקון עולם על אמת, מטעמים של מציון תצא תורה, וגם מתוך ההבנה שהמערכת הפיננסית בישראל מאוד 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 שמרנית ועתיקה. אולי אתה מכיר את זה טוב בתור... זה אפשר תמיד לראות שבישראל, אחד הדברים שאנשים שואלים אותי, מה, רגע, חודרים לנו חשבון. אנשים בכלל שמרנים בישראל, בכל מה שנוגע לכסף, אנשים לא מספרים מה הם מרוויחים, לא מספרים איך הם חיים. אתה יודע, מה שאני תמיד אוהב לספר, שכשהייתי מנהל בבנק, הלקוחות שהיו מגיעים אליי, וכמעט הייתי קצת כאילו במרכאות מזלזל בהם, הם הלקוחות שפתאום הייתי מגלה שיש להם המון המון כסף בחשבון. ובאמת החברה בישראל היא מאוד שמרנית, בכל מה שנוגע לכסף. אתה יכול לראות את זה במשהו מאוד מפתיע. אם אתה מסתכל על אנשים, תלך ברחוב ותשאל אנשים מי במינוס, אז כולם כשהם במינוס, ברור, זה הספורט הלאומי לספר שאתה במינוס. אבל בתכלס אתה יכול לראות שלפי נתוני בנק ישראל וכאלה, אנחנו לא מדברים על כל בן אדם שני ברחוב במינוס. יש מינוסים, אבל לא כל בן אדם שני, וזה עדיין ספורט לאומי להגיד אנחנו במינוס. למה? כי זה שמרנות, לספר שיש לך, שאין לך. זה גם שמרנות וגם חוסר מודעות, אני חייב לומר. הרבה אנשים לא חושבים על המינוס בתור עניין, הם חושבים על זה בתור האפס החדש. אמת. ובעצם זה כאילו המסגרת אשראי שהבנק נותן, בעצם שהבנק בא ואומר לאיזה עומק מינוס אתה יכול להיכנס, אנשים מחשבים את זה בתור האפס החדש בחשבון הבנק. לגמרי, עם 20% ריבית, אבל כן. וזה מורכב, אבל גם אני לא רוצה להתמקד לאו דווקא בזה, כי בכל מקום בעולם יש או מינוס או אשראי שאנשים לוקחים בצורה כזאת או אחרת, ואני גם לא נגד אשראי, אני פשוט רוצה להצליח להגיע לעולם שבו אנשים חיים את חייהם ומרגישים שכסף שווה כוח. והמשימה שלנו זה לתת להם את הכוח שהם רוצים בתנאים שלהם כדי לחיות בטוב עם כסף. ואני מאמין מאוד שהכוח הוא כוח של, אתה יודע, בייחוד אם גם חושבים על החברה החרדית ועל המהות של לימוד, והלימוד בחברותה, ולהתפלפל ביחד, והביחד של החברה החרדית והקהילתיות, משום מה זה לא בא לעולם הכסף. באותה צורה מאוד טבעית, נקרא לזה ככה. ואני חושב שלדבר על כסף וללמוד את זה ביחד ולהתעצם ביחד, זה אחד הדברים הכי חשובים. אז שיש לך 22,000 איש בקבוצות שלך, הם עושים משהו ביחד, זה סופר משמעותי, ואני לא יודע אם אתה מאפשר להם גם להתחבר אחד לשני, זה נראה לי סופר חשוב שאנשים יראו אנשים כמוהם, כי זה מה שמניע אותם לפעולה. אנחנו עושים את זה פעם וובינרים, ובאמת בזה יש מאות אנשים שמשתתפים, וזה אתה צודק. אני חושב שהחברה החרדית, החברה שלנו, היא באמת מלוכדת מאוד, היא שבטית בטבעה, ואני חושב שהכסף בא לידי ביטוי הרבה גם בצד החיובי, כמובן בכל התרומות והמעשרות, וכל המפעלי חסד והכל, אבל המון בשמרנות ובחיסכון שלפעמים, אנשים מנסים לחסוך, אבל לא שמים לב שבצד השני יש דלי שנוזל, אוקיי? ולא מנהלים מספיק טוב את הכסף, ובשביל זה אנחנו פה. אז אוקיי, אז מקודם סיפרתי לך ככה על השיעור הראשון שלי בכלכלה, כי התחלנו ככה, נספר מאזינים, פטפטנו קצת לפני הפודקאסט, ודיברנו על זה שאנשים לא מבינים שהם צריכים לחיות טוב. אז דיברנו על זה שצריך לראות מה החלום שלנו, ואם אנחנו ננהל את הכסף נכון, אז אנחנו נראה את החלום שלנו. סיפרתי לך שלפני זה, שלפני הרבה שנים שלמדתי באוניברסיטה, אז המרצה הראשון שלי לכלכלה שאל מה זה כסף, מה זה כלכלה. ועפו המון תשובות באוויר, וכולם התחילו לספר את מה שהם חושבים, חלק ריבית המשק, היצע ביקוש, כל מיני דברים כאלה. בסוף הוא
רשם על הלוח, כלכלה זה מדע המחסור. ואני חושב שדווקא כאוכלוסייה חרדית, אנחנו צריכים להסתכל על זה ככה, אנחנו רוצים בסוף לגדל, לחנך את הילדים שלנו כמו שצריך, אנחנו רוצים לחתן אותם, אנחנו רוצים לאפשר להם את החיים בכבוד. אחר כך, בעיקר, אתה יודע, מה שמדאיג אותנו תמיד הדור העתיד. אתה ציינת בהתחלה, וזה משהו מאוד יפה, שציינת את שני הילדים שלך. אוקיי? ובאמת, בחברה החרדית, מה שמעניין זה איך נדאג להם לאחרי החתונה, איך נדאג לחתן אותם, איך נדאג לדירות וכו'. אני חושב שהאפליקציה שלך עוזרת מאוד מאוד, ואני שוב מפרגן, ומפרגן לא בחסד, בזכות. אני חושב שהאפליקציה בסופו של דבר עוזרת לנו לנהל את הכסף בצורה של לדעת כמה כסף בסוף נשאר לי. או בסוף כל חודש להסתכל ולומר, אני חייב לומר שכמה שאני חושב שאני יודע מה קורה בחשבון שלי, הרבה פעמים פתאום אני אומר, וואו, יצא לי סכום מסוים על, אם תורה שמרנות, סכום מסוים, על סופר, וואו, ויש לי כל כך הרבה ביטוחים, אולי זה לא נכון, אולי אני צריך לשנות פה דברים, וזה גורם לי באמת לחשוב פעמיים אם זה נכון. האם בחודש הזה באמת היה לנו תרבות פנאי בבית כל כך הרבה, יצאנו לחופשה ומוצאנו כל כך הרבה, באמת לדעת גם לחשוב קדימה, האם נגיד החופש הגדול עלה לנו לצורך העניין 10,000 שקל, אוקיי, אז צריך לדעת כבר בתשרי, אחרי החופש הגדול, צריך לחשוב מה קורה לחופש הגדול הבא, כאילו, כמה התקציב הבא שלנו. ואתה יודע, כתור אחד שיושב היום ונפגש עם, אני חושב, ואני לא יכול להגיד לך מאות לקוחות בחודש, אבל משהו כזה, כל חודש ושומע על התקציב שלהם ועל השאיפות שלהם, אני חושב שהדבר הכי חשוב זה לדעת איך לנהל את הכסף, איך לחיות עם הכסף. ופה באמת אני מסתכל על לחיות עם הכסף כחיים טובים, כחיים איכותיים, שאתה יודע לנהל את הכסף שלך כמו שצריך, אתה חי איכותי, אתה חי נכון, אתה מאושר יותר כי אתה חופשי. אוקיי, וזה נראה לי הדבר שהאדם הכי רוצה, אם היום בחברה הכללית יש את המושג הזה של חירות כלכלית, אוקיי? אז אני חושב שאצלנו במגזר זה לא חירות, אין השאיפה לחירות כלכלית, אלא השאיפה באמת לגדל את הילדים ולדאוג שגם הדור הבא יהיה ההמשך. אז אולי תספר לנו איפה אתה רואה את זה מבחינה קהילתית, איך הקהילה שלנו יכולה להשתמש בזה מעבר ליתרונות שאמרתי. וואו, פתחת כאן הרבה קצוות חוט ונתחיל למשוך. נתחיל למשוך קצוות ונראה לאן אנחנו מגיעים. אז בואו נתחיל ממדע המחסור ותודעת מחסור. עשו המון מחקרים בשנים האחרונות על תודעת מחסור ומה היא גורמת למוח. תודעת מחסור, או הסיטואציה של מחסור, בין אם זה מחסור קלורי, מחסור בכסף, פשוט הופכת אותנו לפחות חכמים. כל המחקרים מעידים על זה, שכשאתה מרגיש מחסור, נגיד אתה רעב, כל מה שאתה מתחיל לחשוב עליו זה הארוחה הבאה. מה הדבר הבא שאתה עומד לאכול? זה פשוט גורם לחלק במוח שהוא הרציונל, שזה חזית המוח, החלק הכי טרי, נקרא לזה ככה, של המוח, הוא גורם לו פשוט ללכת לישון. וכל ההחלטות הופכות להיות רגשיות. וברגע שכל ההחלטות רגשיות, ואתה נמצא בלחץ בגלל שאתה מרגיש מחסור, אז מן הסתם ההחלטות יהיו פחות טובות. אתה בטוח זוכר, בתור מנהל בנק, או היום בתור בשירות שאתה נותן ללקוחות שלך, לקוחות שמגיעים בלחץ, צריך קודם כל להיפרד מהלחץ, ורק אחרי זה אפשר להתחיל לדבר על האירוע. אז תודעת המחסור היא תודעה שמגבילה אותנו. וצריך להכיר בה, אבל צריך להבין שאנשים חווים את המחסור הזה. גם אנשים שחיים בשפע יחסי, עדיין יכול להיות שהם רוצים להשיג משהו, דיברנו על זה קודם, שהם לא מצליחים להשיג. וברגע שמכבדים את העובדה הזאת... הבעל שם טוב, שאומר שאדם נמצא איפה שהמחשבות שלו נמצאות. זאת אומרת, אם אתה חי את המחשבה שאתה בתודעת שפע, אז אתה בשפע. גם אם אתה לא שם היום. אם אתה חי את המצב שאתה במחסור, אתה מרגיש כל הזמן מקובץ, ואתה צודק, המוח משתנה, הכל, אתה גם לא יכול לגדול שאתה כל הזמן בתודעת מחסור. זה נכון, כי זה מגביל אותך, זה מחזיר אותך כל הזמן להתנהגות קדומה, של מה שנקרא לברוח או להיאבק. fight or flight, ובמצב כזה מאוד מאוד קשה לקבל החלטה טובה, איך לחסוך כדי לחתן את הילדים. עכשיו, ברגע שאנחנו מבינים את זה שאנחנו נמצאים במצב פסיכולוגי מסוים, ואפשר לשנות אותו, יש שאלה איך עושים את השינוי. אז מדמים את השינוי אצלנו בתור בני אדם, או מדמים בני אדם בכלליות, כמו רוכב על פיל שצועד על שביל. הרוכב הוא הרציונל, הוא הלוגיקה, הוא השכל. הפיל הוא הרגש. השביל הוא הדרך שעליה אנחנו צועדים. איך משנים התנהגות? נותנים כיוון
לרוכב, נותנים מוטיבציה לפיל, ומגדירים את השביל שעליו אתה יכול ללכת. וזה מה שהשירות שלנו עושה, זה מה שאנחנו משתדלים לעשות, בעצם לתת לאנשים גם מענה לרציונל, להראות להם מספרים פשוטים, לתת מענה גם למוטיבציה. שולחים הודעות וואטסאפ שהן מטרתן לא לבאס, אלא להביא דברים למודעות, להביא דברים לגעת ברגש, והשביל הוא בעצם כמה כסף יש לך, כדי שתצליח לסיים את החודש רווחי. הכנסה מול הוצאה, בפלוס ולא במינוס. ברגע שאנחנו מצליחים לעשות את הדברים האלה, אנחנו מצליחים לייצר שינוי תודעתי מתחושת מחסור לתחושה של שפע. זה לוקח זמן, צריך לבנות את המסוגלות העצמית. זה כמו אפקט דומינו, דומינו קטן, מפיל דומינו קצת יותר גדול, קצת יותר גדול, קצת יותר גדול, ופתאום אנשים מרגישים שהם מסוגלים. עכשיו, אם אנחנו מדברים על החברה החרדית והשבטיות והביחד של החברה, שהוא דבר נפלא, באמת אפשר להעביר אג'נדה טובה בצורה כזאת. בהחלט. אז אני, עוד פעם, מה שנקרא, יושב על כתפיהם של ענקים ממני, ואדבר כאן על פסיכולוג שקוראים לו אלברט בנדורה, שהוא בעצם הגה את תיאוריית הלמידה החברתית. הדרך הכי טובה לבני אדם ללמוד, היא לצפות באנשים כמוהם מצליחים. עכשיו, ברגע שאנחנו מצליחים לשנות התנהגות, ואנחנו מקרינים את זה לסביבה שלנו, ורואים בעצם, אמנם, אתה יודע, לא חייבים לחשוף הכל, כי באמת יש קונסרבטיביות, כמו שתיארת קודם, אתה עדיין יכול לעורר השראה באנשים אחרים לפעול. השראה היא מעוררת רגש, היא מפעילה את הפיל, ופיל שמתחיל לרוץ בכיוון הנכון, זה פיל עוצמתי. אז אם אנחנו חוזרים לאיך אנחנו יכולים להשפיע בצורה טובה בכל חברה, ובאופן ספציפי בחברה החרדית, זה לעזור להרבה אנשים להיות סיפורי הצלחה עבור אנשים אחרים סביבם. אני לא יודע איך זה עובד, אף פעם, אתה יודע, אף פעם לא למדתי בישיבה, ואני לא יודע מה מרגישים כלפי תלמידים חכמים. אבל אני מתאר לעצמי שהם מייצרים, מעוררים השראה באנשים אחרים להיות כמוהם. ואני חושב שזה דבר... אתה צודק מאוד, ואני חושב שניקח את זה רגע לעולם הזה, אז אתה יודע, אני חבדניק. והרבי, מה שהוא עשה, הוא ראה את הבן אדם, הוא ראה את הפוטנציאל של המנהיגות שבכל אחד. לכן, אם תסתכל על חצר חסידית, הוא לקח את כולם, פשוט שלח אותם. לכו תעשו טוב, לכו תעוררו השראה באחרים. והרעיון בצמיחה שלנו, בצמיחה כלכלית, זה באמת לראות איפה אתה יכול, כמו שאמרת, השראה לאחרים, אני קודם כל רוצה שתהיה השראה לעצמך. קודם כל, תגיע הביתה ותסתכל על המצב הפיננסי שלך ותגיד, וואו, אני יכול להרים את הראש, אני יכול לפנק את אשתי, אני יכול לקחת את הילדים החודש הזה לבילוי בחוץ, אני יכול לנסוע איתם לטיול בחופשה, ואני חושב שזה שם מתחיל. דיברנו על התודעה, תודעת שפע, ואני חושב שאם אתה מנהל את הכסף שלך, נכון, אתה יכול להיות שם, אתה יודע, לפעמים זה להסתכל, אתה יודע, בוא נלך לראות מה קרה בעולם המיושן קצת לפני, אני חושב שהעולם המיושן זה קיים היום ביג טיים, אבל העולם לפני הטכנולוגיה אומר, בוא ננהל את זה באקסל, בוא ננהל את זה על דף, אתה יודע, לא נעים לי לספר, אבל בא אליי לפני כמה זמן לפגישה, לקוח, והוא הביא איתו דיסק און קי. אומרת, אתה יכול לעשות למחשב, אני מכניס למחשב, ונפתח לי 20 שנה של אקסל אמיתי, זה סיפור אמיתי, 20 שנה של אקסל, חודש, איפה הוא הוציא כל כסף. ואתה יודע מה? אני התייאשתי. אני כאב לי בלב בשביל הלקוח, בוא לנהל אקסל כל כך הרבה זמן, אתה יודע, אתה יכול לעשות דגימה, אבל ממש לעקוב חודש, איפה קשה. כל שקל, זה מאוד מאוד קשה, ופה בא הדבר הזה של להסתכל על עצמך בצורה אחרת, לדעת שמישהו עולם טכנולוגי מנהל את זה בשבילך. נכון. אתה יכול לדעת שזה אומר לך בדיוק על מה הוצאת כל חודש, ואיפה אתה הולך להיות. נכון. עכשיו, הרעיון הוא להפוך את זה שחר להרגל מאוד פשוט יומיומי, עם הקפה של הבוקר, או התה, או לא משנה מה אתה שותה. אחרי התפילה, אחרי ששלחת את הילדים למסגרות, אתה יושב רגע, שותה קפה 2 דקות, או אתה, או אשתך, או ביחד, שזה הכי טוב, עוברים על הרייזאפ שלכם בבוקר, וברגע שההרגל הזה נוצר, אז אפשר להתחיל לצקת לתוכו עוד התנהגויות. כי ברגע שמתרגלים, להסתכל על כסף יום-יום ולא לפחד מזה. לא להגיד, יש משהו בחשבון הבנק, ואנחנו בסקר שעשינו, גילינו ש30% מהאוכלוסייה הכללית בישראל, עשינו את הסקר הזה גם באנגליה, וזה ממש אותו סדר גודל של אוכלוסייה, 30% מפחדים לפתוח את חשבון הבנק. עכשיו, הם לאו דווקא מפחדים בגלל שיש שם איזו תמונה עגומה מדי, זה פשוט משהו שיושב להם על הרגש. עכשיו, ברגע שאתה הופך את זה... חוסר מודעות כלכלית בכלל. זה חוסר מודעות, אבל זה יושב על רגש, זה לא יושב על מודעות ברמה הרציונלית, זה יושב כאילו על איזו מגבלה. עכשיו,
חשוב לומר שכסף לרוב זה משהו שהוא סביבתי מאוד, והוא מאוד מאוד קשור לבית שגדלת בו. שאמרת, לעורר קודם השראה בעצמך, מאוד מאוד אהבתי את זה, כי אתה לוקח את הנעשה ונצמיח לעשה ואצמיח. נכון. קודם את עצמי, ולעורר השראה באשתי, בילדים, בזה שנהיה משק בית שהוא טוב יותר עבורנו. נכון. ואנחנו מאוד מתמקדים בזה, יעלי ואני, בתא המשפחתי שלנו, איזה השראה אנחנו מעוררים בילדים. ואני חושב שברגע שאתה עוסק בדברים האלה, והם הופכים להיות רגילים יומיומיים, פשוטים, קלים באופן יחסי, מתגמלים, אתה שותה את הקפה, אתה מבסוט, אוכל איזו עוגיה, מסתכל על הכסף, אחרי כמה חודשים אתה כבר יכול להתחיל לדבר על, אוקיי, אז בואי, איך קוראים לזוגתך? לי רחל. רחל. אז אתה בא ואומר רחל, בואי נתחיל להסתכל קדימה, אתה כנראה עושה את זה בצורה מקצועית לאורך שנים, אבל בואי נסתכל רגע על, בואי נתכנן משהו עבור הילדים, איך אנחנו חושבים על החופשה בקיץ, וכי העלות עומדת להיות גבוהה ו-whatever. אז ממש ממש חשוב להגיע למצב שלא מפחדים להסתכל גם צעד אחד קדימה. ואתה יודע, פעם אחת מישהו בא לרב, אמר לו, תשמע, הבן שלי כבר עוד מעט בן 3, מתי אני צריך להתחיל לחנך אותו? אז הרב אמר לו, תשמע, אתה באיחור של 3 שנים. אוקיי, אז אני מסתכל על זה גם בצורה כלכלית, בדיוק אותו דבר. כן. אנחנו צריכים להסתכל על העניין של החינוך הכלכלי, איך הילד שלנו יחיה כלכלית, בדיוק מאיפה שאנחנו מנחילים לו את זה. אנחנו נגיד לו כל דבר אפשר, אז הוא יהיה בבעיה, שהוא יחשוב שהכל אפשר. כן. ואם הוא יחשוב שכל הזמן אי אפשר, אז הוא יהיה בבעיה שאי אפשר. והוא גם יחיה ככה, הוא גם מביא הביתה את הסכום הזה, שאי אפשר או אפשר, כי לאן הוא ישאף. נכון. והיה לי עוד איזשהו משל, אבל עוד שנייה, כן, הלאה. כן, אז קל להסתכל על זה בפרספקטיבה של הילדים, כי באמת, אתה יודע, זה לא רק בחברה החרדית, באוכלוסייה הכללית. זה הדבר שמניע אותנו, זה החלום הישראלי, אנחנו רוצים לעזור לילדים שלנו להצליח. ואני חושב שזה משהו שהוא מאוד שווה לקום בשבילו בבוקר, וכשאתה מסתכל על מה זה רייזאפ, זה הדבר. ואם הייתי חוזר אחורה בזמן ליובל, בגיל 17, אני לא גדלתי בבית עם תודעה כלכלית מפותחת, זה היה בית על קו העוני כזה. וההורים שלי באמת במסירות, שקל לשקל, כל מה שהם עשו, הם השקיעו בחינוך שלנו. וטפו, תודה לאל, באמת שלושתנו צמחנו להיות יזמים בעולם הטכנולוגי, הכלכלי, והכל בזכות ההורים שלנו, כי היה להם איזה חזון, והם שמו אותנו באיזה מסלול. ואם הייתי חוזר אחורה בזמן, אתה יודע, ליובל הבן נוער, הייתי קצת מרגיע אותו, הייתי קצת אומר לו, תעשה את הדברים, תתנסה, אל תחשוש. מתוך ההתנסות, מתוך העשייה, זה מה שילמד אותך את הדרך. ואני חושב שהסרת החסמים, בעצם היכולת לבוא ולהתנסות רגע, גם בגלל זה יש התנסות של חודש במוצר בחינם. כי אנחנו מאוד מאמינים שברגע שאנשים מתנסים ורואים ערך, ומבינים לדוגמה שברייזאפ יש עשרות תובנות שרצות כל הזמן על המידע שלך. ואם אתה לא מתחבר לרייזאפ, אתה מחמיץ את התובנות האלה שיכולות לעזור לך מחר בבוקר. זה מה שהייתי רוצה שאנשים יבינו. אני יכול לספר לך שאני עושה המון ייעוץ משכנתאות. ומגיעים אליי תמיד אנשים ואומרים לי, כמה לדעתך אני יכול להחזיר בחודש? אז אני אומר להם, יש לכם רייזאפ? אמיתי. נכון. וככה הם אומרים לי לא, אז אני אומר להם, בואו, יש לכם גם ככה חודש חינם, בואו תורידו, אני שואל לכם לינק תמיד, ומורידים, ואז רושם להם ממש כמה הוצאות, כמה הכנסות, ואני אומר להם, אוקיי, עכשיו בואו תתחילו לראות איך אתם מפנים פה את המקום למשכנתה. נכון. או לחילופין, אנשים שכבר יש להם משכנתה, והם באים אליי ואומרים לי, אוקיי, אנחנו רוצים לחשוב על דירה שנייה. אוקיי, בואו נחשוב, האם יש לכם מקום לזה, ופה אתה באמת רואה את זה. ברייזאפ, אחד היתרונות, שאני עושה גם בתכנון הפיננסי, אנחנו באמת חושבים קדימה, אז ברייזאפ יש אחד הדברים שאתה מתחבר לרייזאפ, רשום לך מה המטרות שלך. האם אתה רוצה לחסוך כסף, האם אתה רוצה להתנהל יותר טוב, וזה ממש מתאים לכל אחד ואחד לפי השלב שהוא נמצא פה. נכון. אז באמת אפליקציה מצוינת, עוד מעט תחשבו ששילמת לי, אבל כן, אפליקציה מצוינת, ובתור אחד שמתכנן כסף של הרבה מאוד אנשים, אני חושב שזה משהו שהוא עוזר לי בכלי הניהולי שלי לנהל את הכסף של אנשים. אני רוצה לגעת בדבר אחד שהוא מאוד מאוד חשוב. חשבון הבנק הוא לא נותן לך תמונה טובה על ההכנסה הפנויה שלך. ממש. כשאתה נכנס לחשבון הבנק, מה אתה רואה? אתה רואה תמונה של עובר ושב. העובר ושב הוא מראה לך את העבר. הוא לא בעצם בא ואומר לך, שחר, מה אתה יכול לעשות כדי לשפר את מה שנקרא הכנסה פנויה? וחשוב לי רגע להתעכב על מה זה הכנסה פנויה ולמה זה כזה כוח במשק בית. הכנסה פנויה זה הכסף שנשאר אחרי ההוצאות, אחרי מיסים, בעצם הנטו שיש לנו בכיס כדי להסתדר איתו במהלך החודש.
זהו, אז בסופר, סופר זה הוצאה מאוד משמעותית אצלנו, כישראלים ובכלל. וכשאתה לא יודע כמה אתה מוציא בסופר, ואנשים חושבים שהם יודעים, אבל הרוב אפשר להיות, אתה יודע, ללכת למשנת יוסף, ובעצם להוריד את עלות הסופר עוד, ואז נוצרת לך הכנסה פנויה שהיא הכוח. ההכנסה הפנויה הזאת, אתה יכול לייעד אותה לכל מיני דברים. לדירה שנייה, או לחיסכון לעתיד לילדים, או לחופשה, או לחוג לילדים, פעילות חינוכית נוספת. ואני חושב שממש חשוב להתעכב על ההכנסה הפנויה, לשאול את עצמנו, רגע, מה ההכנסה הפנויה שלנו בעצם כמשק בית? רוב משקי הבית, בגלל שהם לא מודעים לזה, אז הם נותנים לחודש להתנהל. אחד העקרונות הכי חשובים שאני בטוח שגם אתה פועל לפיו, זה קודם כל לשלם לעצמך בתחילת החודש. חד משמעית. רוצים חיסכון? תעשו אותו בתחילת החודש. לא להגיד, מה שישאר בסוף החודש, אנחנו נשים בחיסכון. זה תמיד אדם צריך להציב לעצמו את המטרה, ובאותו רגע שהוא מקבל את המשכורת, באותו יום להוציא את זה. זה כמו שאת כל החיובים שלי, אני תמיד יוצא באותו יום של המשכורת. אוקיי, שמה שנשאר זה כבר הכסף לחיסכון. ההכנסה הפנויה, ואתה באמת יכול לעשות את זה בביטחון. ממש ככה. וההבדל בין להרגיש כל הזמן חוסר ביטחון עם כסף, לבין להרגיש ביטחון, זה התובנה הזאת של מה זה הכנסה פנויה, ואיך אני משתמש בה, איך היא הופכת להיות כוח שלי. לא סתם המשימה שלנו ברייזאפ, זה לתת את הכוח לאנשים להיות בטוב עם כסף. ממש. זו אמירה מאוד משמעותית, כי באמת אפשר להיות בטוב עם כסף. לפעמים צריך לשפר את ההכנסה. אני לא יודע אם יוצא לך להגיד ללקוח, תקשיב, אם תשפר את ההכנסה, ותחזור עוד כמה חודשים. בוא, יש המון, דיברנו על תודעה. בוא ניגע בזה קצת, זה מעניין. דיברנו על תודעה, אז באמת הרבה אנשים יכולים להגיד, אוקיי, זה מה שאני מכניס, עם זה אני חי. ואוקיי, זה הסתכלות אחת. החלטה, כן, החלטה אסטרטגית. הסתכלות שנייה זה להגיד, אוקיי, זה מה שקיים, אבל אני רוצה לחיות הרבה יותר טוב. אוקיי, אני רוצה שאני כן יוכל להרגיש חופשי עם הילדים וכאלה, ופה באמת אנשים צריכים לחשוב ולפתח את הראש, ואני חושב שהתשובות נמצאות אצלכם, אצל המאזינים, זאת אומרת, אני לא יכול להגיד לו, בוא, אתה תעשה ככה ואתה תעשה ככה, אני חושב שכל אחד יכול לחשוב מהו טוב, מהו יצירתי, ולהתחיל למכור את זה, ואני חושב שהעולם פתוח לרעיונות, כמו שהרעיון של רייזאפ, או כמו הרעיון שלי של תכנון פיננסי, ואנשים פשוט צריכים לחשוב איך הם מגדילים את ההכנסות, חד משמעית. לגמרי. כי אם אתה קם בבוקר ואתה שואל את עצמך, רגע, מה ההכנסה הפנויה שלי בעצם? ואתה לא יודע את התשובה, אתה יכול לקבל את התשובה הזאת מהר עם רייזאפ, ואתה יכול להתחיל לפעול. והמערכת, הטכנולוגיה, הקהילה, התוכן, פשוט עושים הכל בשבילך, ואתה נשאר בכיסא של הנהג, במושב של הנהג, ואתה יכול להחליט מה לעשות עם ההכנסה הפנויה. זה עיקרון מפתח, וככל שיותר אנשים יבינו מה זה... יכול לבוא אליי לעשות ההכנסה, לסדר את ההכנסה הפנויה. לסדר את ההכנסה הפנויה לחלוטין, וגם את התכנון העתידי. כן, לגמרי. ואני חושב שזה עיקרון ליבה, שככל שיותר אנשים יבינו וידברו עליו, מה יפה גם בהכנסה פנויה שחר, היא לא שיפוטית. כי מביך להגיד כמה אתה מכניס וכמה אתה מוציא. אבל לבוא ולהגיד לך, שחר, תשמע, ההכנסה הפנויה שלי בחודש היא 1,000 שקל, ונראה לי שאני צריך לשפר את זה, זה לא כל כך שם אותי על הגריל באותה מידה. נכון. כי זה לא ממקם אותי מולך בכמה כסף אנחנו מרוויחים, נכון, וזה גם לא מביך אותי להגיד, וואי, בונה, אני מוציא 6,000-7,000 שקל בסופר בחודש, ואתה כזה, וואו, אחי, מה אתה עושה? זה לא כזה, זה לא שיפוטי, זה מספר שאתה פשוט יכול לבוא ולהגיד, יש לי 1,000 שקל פנוי, מה אני עושה כדי לשפר את זה, ומשם אפשר להתקדם. נכון. ומסביב לדבר הזה, באמת אפשר לחלוק גם טיפים ולדבר עליו, ואני חושב שזה משהו שיכול מאוד לקדם אנשים, העיקרון הפשוט הזה. בהחלט. יובל, בוא נדבר טיפה על חששות. בטח. אוקיי? אחד הדברים שאני שומע מעוקבים שלי, זה, תשמע, אנחנו בעולם, כמו שאמרת, אנחנו רוצים לשמור על הסודיות שלנו, וא', אנחנו נותנים גישה לחשבון הבנק, לכרטיסי אשראי, משם אנחנו שואבים את כל הנתונים, התוכנה שואבת את כל הנתונים. קודם כל, ההבטחה, אנחנו שומעים כל הזמן על פריצות הבטחה, ועל זה שגונבים לך וכאלה, זה אחד. שתיים, עוד משהו שאדם חרד ממנו, זה האם יש לכם שיתופי פעולה, אתה יודע, עם רשות המיסים, עם דברים אחרים. כן. אז בוא תפיג את זה. אז היום רייזאפ היא חלק מהמערכת הפיננסית. יש לנו רישיון מרשות ניירות ערך, הרישיון נקרא נותן שירותי מידע פיננסי. היום גם יש לנו רישיון נוסף שנקרא יוזם תשלומים. בעתיד אנחנו נוכל לעזור לאנשים, לפי הוראה שלהם, להעביר כסף. נגיד, אם יש לך הכנסה פנויה ואתה רוצה להעביר אותה לחיסכון, תוכל לעשות את זה באמצעות רייזאפ באופן מאוד מאוד פשוט. וזה כמה חודשים בהמשך הדרך, מה שנקרא. אז דבר ראשון, יש לנו רישיון, אנחנו עומדים בכל התקנים הכי מחמירים של הבטחת מידע, ואמון ופרטיות הם בעצם בלב של מה שאנחנו עושים. אנחנו אף פעם לא נעביר מידע לצד שלישי, לחברה חיצונית. אם הלקוח ירצה שאנחנו נעביר את הנתונים כדי לקבל הטבה,
זה תמיד, תמיד, תמיד יהיה, רק אחרי אישור הלקוח. אז אתה יודע, הבטחת מידע, הפרטיות הם בנפשנו, ואנחנו גם מחויבים לזה חוקית. אז החברה היום היא גם תחת פיקוח של רשות ניירות ערך, עומדת בסטנדרטים מאוד מחמירים, גם עושה כל הזמן הערכות חיצוניות, גם מבחינת הבטחת מידע, גם מבחינת תקנים, ובעצם זו העדיפות הראשונה שלנו. ברור לנו שהפרטיות, האמון והבטחת המידע, זו העדיפות מספר אחת של כולם. אני יכול להגיד בלב שלם ובצורה מאוד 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 בטוחה, שאם אתה סומך היום על זה שהמידע שלך נמצא בבנק, או המידע הרפואי שלך נמצא במאוחדת, או באיזה קופת חולים שזה לא יהיה, אתה יכול לסמוך על רייזאפ באותה מידה, כי רייזאפ היום היא ממש חלק מהמערכת הפיננסית. אחלה. גם צריך לציין שבן אדם שהוא נכנס ומחבר את החשבון בנק, הוא גם רושם שזה למידע בלבד, הוא לא יכול לעשות שום פעולה, כאילו. אך ורק מידע, הטכנולוגיה לא מאפשרת לעשות שום פעולה אחרת, וגם אם יקראו את תנאי השימוש והפרטיות, יבינו שאנחנו לא חולקים את המידע עם אף שחקן אחר, ובמקרה שבו אנחנו רואים שבאמת יש לנו את היכולת לתת לך הצעה אטרקטיבית, זה יקרה אך ורק אחרי שאתה תאשר את הדבר, ותמיד, תמיד, תמיד, עם האינטרס של הלקוח המשלם קודם כל. אגב, בגלל זה המודל העסקי הוא שהלקוח משלם, כי בעל המאה הוא בעל הדעה, וקריטי מבחינתנו תמיד לשרת את הלקוחות שלנו. מקסים. נהדר? יופי, הפקת. אותי שכנעת. מדהים. יופי, מעולה. אז קודם כל, לא קודם, אולי סוף, אז היה לי ממש כיף להיות איתך, להכיר אותך. תודה. והתרשמתי. עכשיו אני יכול רק להמליץ לכם מכל הלב שזה שירות מצוין, ומי שרוצה באמת לנהל את התקציב שלו בצורה טובה, שישתמש בזה, אין לו מה להפסיד אחרי חודש, הוא יכול לבטל בלי שום עלות. לגמרי. זהו, פשוט תודה רבה, לסגל לעצמך את ההרגל הקטן הזה, לקום בבוקר, לדעת מה ההכנסה הפנויה, מה נשאר עד סוף החודש, את היכולת המדהימה הזאת להרגיש טוב עם כסף, להיות בטוב עם כסף, זה מה שאנחנו מביאים לעולם, ואני מאוד מקווה שנצליח לעשות את זה בחברה החרדית, בקנה מידה מאוד מאוד גדול. אתה יודע, אצלנו אם זה קהילתיות, זה ברגע שזה מתחיל, זה שלא תהיה מוצף מדי. הלוואי, בעזרת השם, נעשה ונצמיח, כמו שאומרים אצלנו. יופי, יובל, תודה. תודה שחר.